יש הרבה תלונות פה של תושבים שגרים פה סמוך לכביש 79 כאן בבניינים הגבוהים ובהמשך הציר על אופנועים, ובכוונה עושים התרסה, שמים על ניוטרל, נותנים הרבה גז, ממשיכים לנסוע, הרבה גז ממשיכים לנסוע, וכל האזור פה מתעורר בגלל התופעה המטרידה הזאת. מה קורה? תוריד קסדה. איפה הרישיון שלך? כרגע אנחנו נעשה בדיקה כללית לאופנוע. אני בינתיים בודק את המידות של הצמיגים. בסדר? הכל בסדר, בדיקה שגרתית. הכל בסדר. תניע אותו רגע. הידית. מה יש לה? היא אמורה להיות ישירה. מה ישירה? עם הידית הזאת. בוא, תניע. זה מקביל אליה. הנה, אתה רואה איך זאת ישירה? בוא תראה. אתה רואה? תראה את זאת. שט. למה אין משתיק? יש משתיק. אז אין לך משתיק כרגע. אין לך משתיק. הידית עקומה. חוסר מראה יש לך פה. חסרה מראה. אתה רואה שהמראה שבורה? אין לך מראה פה. אתה מקבל על זה הורדה מהכביש. ו-1,000 שקל. הפניה למשרד רישוי. גם 1,000 שקל. כן, גם 1,000 שקל דוח. ואחרי שאתה מסתכן את הכל, אתה מגיע למשרד רישוי, עושה טסט לרכב מחדש, אחרי שתיקנת את כל הליקויים ברכב. לפי הבדיקה שעשינו לך לאופנוע, אין לך מחרישה ללוחית רישוי, המספר שלך מרוב שהקמת אותו כמה פעמים כבר יש לו, אתה גם שמת את הבורג במספר של 6, שזה מרחוק, אי אפשר לראות אם זה 6 או 5. קיבלת דוח 1,000 שקל, יש לך 90 יום לשלם את זה, כל הליקויים שיש לך באופנוע מפורטים כאן בדוח, כמו כן גם מפורטים גם כאן בהורדה. יש לך הורדה, אתה חייב ללכת למוסך לתקן את הכל ולהעביר את זה טסט מחדש. אין לך טסט גם ממרץ, תתקן את זה, תעשה טסט.